ועכשיו רואים את ג' מבט בתרגיל הדדי. עוד את ג'. בדדי אנחנו עובדים גם על שרירי הירך הקדמית, האחורית, המסטרינג וקוואדריספס וגלוטאוס, גם על גב התחתון. יש לנו כאן טיפה טובה לשריר הירך. כמובן שיש כל מיני שיטות לעשות את התרגיל, כמו סטיף, דדי וכל מיני דיפורים אחרים של דדי. סטיף, אחרי הברך.